לעבור, ואנחנו ממשיכים. הייתה כאן איזושהי בקתה, וישבנו על ידה, ונחנו, ודיברנו קצת, ושם, אחר כך, הבנו שאיבדנו רימון, שהיה כתוב עליו תוצרת ישראל. איבדנו אותו שם. לפי זה, הצד השני ידע שישראלים הגיעו. ופתאום על ידינו, על ידינו אנחנו הולכים, שומעים כאילו, לא היה לנו ברור מה אנחנו שומעים. ופתאום תפסנו שכאן על ידינו, בדואית. כלבים שרפחו, ממזרו. דוהרים אחורנית, מושכים 50 מטר אחורנית, מתרחקים, נעצרים, ומתברך שכל אחד מאיתנו ראה חיילים ירדנים, שלושה עומדים, שלושה יושבים, והברור שהיו שם שישה. הם לא ראו אותנו. ואז אנחנו מחליטים שאין לנו ברירה, וחונים כאן למטה עד ערוב היום. הגענו לאיזה 250 מטר גובה. עלינו את העלייה, אנחנו הולכים על משטח, זה בידיים שלנו, הנה אנחנו קרובים. הגענו כאילו פתגה. עברנו כל התהליך, הגענו. והמקום ריגש אותי, כאילו אני רואה כאן יושבים את הנכבדים סביב הזבח שלהם והתפילה שלהם, והם עובדים את אלוהיהם כאן, כאן, במקום הזה. הגענו עם כל הקשיים, עם כל המשולים, עם כל האי-ודאות, הכל, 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 הגענו. זו הייתה הרגשת ניצחון. ניצחון על עצמנו, שהצלחנו, שהנה, זה ביד שלנו. הרגשה עילאית. הכל יפה עכשיו כמו איזה חלום מתוק שכולו טוב. זוהי שמחת הניצחון, השמחה האמיתית. רואים את המקום הזה מחדש ומרגש ביותר. מביט בכוכבים שבמרום, אך המראה אשר ראו עיניו, היה מראה הסלע האדום. באנו עם מדרגות מהסד, וראינו את זה מולנו, וזה היה הרבה מעבר לתיאור של מה שכתוב. אפשר לומר את המילה נפעמים מול המקום המופלא הזה. מה אתה רגיד? יפה. יפה מאוד. מדהים. ידעתי שאנחנו מחפשים את המזבח, את האובליסקים, את החז נצרון. אני ידעתי מה אני מחפש, לאן אני הולכת. ידעתי שיש תיאטרון, רצנו לתיאטרון, ראינו אותו, חזרנו, רצנו למחצית הסיק. זה היה המקום שידענו יותר מכל שאנחנו מסתכנים. היה לנו ברור שאם איזשהו ערבי עם סקיים שלו ילך כאן, בזה אין לנו לאן להסתתר. בתיירים והמשמרות הולכים לאלג'י, לוואדי מוסא, לכפר, והמקום נשאר לבד. חיכינו לחשיכה, בהנחה שאז נהיה לבד. החשיכה כבר משתלטת על שרידי האור, אנו פונים ומתחילים לחזור על עקבותינו. שוב מזדקר לפנינו בכל עוצמתו ארמון הקדומים המופלא. שוב מרכז העיר, על בתיו וחורבותיו השקועים באפלה. שלום לך, פטרה. כדאי היה המאמץ. הדבר היפה ביותר בפטרה, שאנחנו קטנים לעומת העוצמה הגדולה של המקום. וזה עושה טוב על הנשמה. אני נושא בארנקי תמונה שצולמה איפשהו ב-55-56, כשהוא בצבא. תמונה, אז הדפיסו בקטן. זו התמונה. מביא. לא הם אלו שמספרים. לשמוע את הסיפור, אחרי ששנים אתה בעצם שומע על, על הגיבורים, או אותם חבר'ה מיוחדים שהגיעו לפטרה. אני גם שמעתי מאחרים שהיו אומרים לי, אתה לא יודע איזה פייטר היה אביך. מפקד כזה אתה לא שוכח. מפקד בשטח, גיבור, הוא דמיטרי גיבור היה. הוא היה שם אותם בכיס הקטן, זאת אומרת, הוא היה תמיד מגיע ראשון, והיה יותר מהיר מכולם, ויותר חזק מכולם, אבל זה המילים של קושי.
דור לוי ודימיטרי, אבי, יצאו עם דמדומים, והם הגיעו עם בוקר לפטרה. הם לא טעו בדרך. בתוך פטרה הם הלכו מאחרי חבורת טיילים אוסטרליים, והלכו במרחק בטוח. הסתובבנו כל היום, ו... בחזרה, התחלנו ללכת יותר מדי מוקדם. טיילו עד 3 אחר הצהריים, ואז התחילו דרכם חזרה. באזור רס אל נקב הם נתקלו בחוליה של 8 ליגיונרים, ואז הם הסתתרו. משני כיוונים בעצם הם ירו עליהם. להם היה עוזי וצ'כי, ברגע שהתחילו לפתוח עליהם באש מנשק אוטומטי, הם נאלצו להחליף עמדות. דרור חיפה על אבי, אבי ניסה לתפוס עמדה חדשה, נפגע ביד וברגל. כשהוא ניסה, התחיל לחפות על דרור, ברגע שדרור הרים את הראש, הוא חטף כדור בראש ונהרג במקום. בחושך עליתי על מרפיקים ורגליים, בתוך הנקי כזה ככה, עליתי עד למעלה, ושיניתי כיוון, והלכתי, לא יודעת לאן אני הולך אפילו, למה הייתי פצוע. הייתי מתיישב על התחת, ומדרדר. ובעצם הוא הלך והשתמש בצ'כי בתור קו. כשהוא הגיע לכיוון מפגש הגבול מול האנדרטה, באו, עזרו לו, חפשו אותו, ובעצם משם לקחו אותו לבית חולים. דמיטרי היה חסון, היה חזק, אני לא הייתי איש כזה חזק, עם כוח סיבולת גדול, זה מה שהציל את החיים שלו. גם מאיר עצמו סיפר לי שהוא היה איש מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד אמיץ, היה לו את האיכות שלו. הסט טו גלט אין פורט מונה! נה, נה. כשאני גדלתי בצל עדשים אצל משפחת ארליך, גם היינו הולכים הרבה לטייל בערים, בער הקפיצה, בערי נצרת. ושהיה הד, אלה היו יקס. אז הם לימדו אותנו לצעוק, הסט טו גלט אין פורט מונה! נה, נה. מישהו בא לראות מקום כזה ומסכן את החיים שלו. בשביל לראות מקום. לא בשביל להשוויץ, בשביל לראות. גם לפני שמעון. מר ציון בא לפה, החבר'ה באו לפה ונרגעו שם בערבה. בשביל לראות מקום, כי אסור לראות אותו. ועכשיו אנחנו יכולים לבוא לפה לטייל, לקנות מהם מים והכל, לא משנה מה. זה נורא, זה מרגש. זה נוגע בלב המקום הזה. בוועדי התחנו בין האבנים אמר חד כמו מוכה חלון רואה אני פניה לבנים אנו רעב הסלע האדום. אנחנו גדלנו על הסיפור של המאה ואחד. היינו צעירים מהם, אני לא זכיתי להגיע למאה ואחד, אבל היום הגעתי למאה ואחד. הייתי בצבא ביחידת גששים. החבר'ה שהלכו לפטרה, כולם יצאו מאיפה שאני נמצא היום, בקילומטר 101, והלכו ברגל. ועלו על העקבות שלהם תמיד. ואני הייתי יותר יצירתי, ואני בחרתי בדרך אחרת, להיכנס עם רכב. ומה יותר טוב מרכב של אום? עם הביליסים 4x4. זה היה קרוב בהרבה זמן לארגן את הרכב ולארגן את הציוד. להרגל זה אני להרים אותו. להרים, לסחוב אותו. הלתרנו כל מיני מדים של האומניקים, חליפה פחות או יותר ש... ונכנסתם מה, דרך איזה מעבר? אתה יודע מה? מפה. מפה? ממש מפה. זה המדבר הזה היה פה, מפה, מהמקום הזה. חצינו את הערבה, עלינו על הכביש שלהם. על הכביש מעקבה שנוסע לכיוון רבת עמון, בדרך סטינו לדרך שמובילה לפטרה. נסענו בחששות, חששות גדולים, זו פעם ראשונה שאנחנו נכנסים לממלכת ירדן, זו מדינה שאנחנו בעימות מזוין איתה בתקופה ההיא, והניסיון הראשון שלנו היה שעברנו מעבר תחנת גבול, שכל הרכבים נבדקים בה, עברנו אותה בהצלחה, אפילו הצטלמנו עם הליגיונרים שם, אפילו לקחנו טרמפיסט, חייל ירדני,
חייל מחיל השריון שלהם, בדואי. נכנסנו איתו לפטרה, הוא חיבן אותנו לכיוון המשטרה, ועברנו את הביקורת הראשונית בהצלחה רבה. נתנו להם קופסה סיגרות, בדקו לנו תעודות שזייפנו של האונרה, והכל עבר בהצלחה רבה. הבטן מקרקרת, קושי? בטח שמקרקרת, אתה לא יודע על מה צפוי לך כל רגע. שיחקנו את הכול, היינו בחששות, הייתי עם הרבה חששות, מהבלתי צפוי. אבל הבנו שאנחנו משחקים אותה יפה. טיילנו בפטרה, חצי יום היינו בפטרה, טיילנו כמו, לא בחשכת הלילה, טיילנו כמו תיירים, קיבלנו מורה דרך. הגענו לאמפיתיאטרון, הגענו לקיוסק, היה שם איזה מזנון קטן, שתינו קפה, קנינו מזכרות לחבר'ה, פשוט התחבבנו עליהם והצלנו להם להצטלם איתם, והם התאפרו לקראתנו, והם לבשו את הקפיות ועם הנשק ועם ה... נסע, הצטלם עם הירדנים, חיבוק ירדנים. יתר על כן, הבטחתי להם שבעוד שבוע, שבועיים, בנגלה הבא, אני אביא להם קצת תמונות. ברגע שהגענו לפטרה, זה היה מדהים, ממש מדהים. לא, זה היה, היינו בחלום. וואלה, כבשנו את הארץ. כשחזרנו לארץ, תפסו אותנו. לאן שלחו אותי? אתה יודע לאן שלחו אותי? בית משוגעים. כן, שלחו אותי לבית משוגעים, שלחו אותי, לבדיקה פסיכיאטרית. אז לא היה חוץ לארץ, לא היה דרום אמריקה, לא היה הודו, לא היה תאילנד. לא היה. אז חיפשנו את הכיוון הזה פה. עד בדיקה תהיה תקסומה בעיניך? חושי. מאוד. ולאבד חיים גם. לאבד חיים לא, אבל אנחנו במקרה הצלחנו, הצלחנו יפה. על סמך הרבה ניסיון שצברתי בצבא גם. חושי, חבר'ה נהרגו בדרך לפטרה. הרבה חבר'ה, כן. חושי, לפטרה הלך מכיוון שזה היה במודה. זה היה ראשוניות כזאת. הנה, אתם לא הצלחתם, הנה, אני כן הצלחתי, אני כן השגתי, אני כן הגעתי. זה להתגרות במוות. אני שונה מאריק, למשל. אריק עשה את זה מאהבת הארץ. אני לא יודע, הרפתקן, עד היום אני עושה דברים שהם לא רואה זה. צלילי חליל על החולות של המדבר היה שולח. ליטפו את גופה הרך והסופה טרפה הכל. אני רוצה אותך כמו סלע. אז הבטיח לא לנדוד שוב כמו החול. כשהרוחות אותו לטפו באוז אחז במות האוהל, אוזניו אטם הוא לא לשמוע, לא לנשום כלל את הצליל. אתה נבד לחש מדבר, אתה נקבר באוהל צר. והכבשים באו בוודי כמו חליל. וכשירדנו לעת ערב, התברר לנו כי אריק והמחפשים אחריו עוד אינם. הלכנו כשעה וחצי, ואנו מלאים חששות ודאגות. לפתע אני שומע כל נגינה נפלאה של מפוחית פה מאי שם. מציצים כובע חור ומגלים את אריק, יושב בנחת בצל שיטה ומנגן לו במפוחית פה. תמיד היה נדמה לנו שהוא נולד עם כפית של כסף. הוא יצא מכל מיני מצבים מאוד קשים, במין תמימות של ילד כזאת. אתה אפילו לא הבנת איך, אבל תמיד הוא נפל על הרגליים. אני הכרתי את אריק עוד בבית אשל, ואריק הזמין אותי ואני הכרתי את אותה חבורה הסטודנטים האלה, בטיול הגדול, מה שנקרא, טיול אורך הגבול המצרים. גם שם אריק עזב אותנו ופתאום ראו אותו מנגן על אחת הגבעות בחמת חלילים. יותר מאוחר עשינו את הטיול למדבר צין, וכאן אריק בפעם הראשונה אמר, טוב, אתם יודעים מה? אם אתם לא נותנים לי ללכת עכשיו לג'בל מדרה, אור האר, אז בשנה הבאה נופים לפטרה. וככה היו בפעם הראשונה זרקו את המילה פטרה. פגשתי את החמישה, והם אמרו לי שהם הולכים. ונכון שאני הצטערתי מאוד שלא הלכתי איתם. אריק הבטיח לי שאני אסע לטיול השני. הוא אמר לי שבגלל גילי הצעיר, אני לא אצא. והוא נדבר עם עוד שני חברים, שאחד מהם היה יגאל חסקין, והם דיברו שהם ילכו והתלבשו כתיירים, ואני השפעתי על שני הבחורים שלא ילכו עם אריק. יגאל כל החיים מודה לי שהצלתי את חייו.
הם עזבו את הגבול ביום רביעי, וכעבור פחות מ-48 שעות הם כבר לא היו בחיים. חשבתי על זה אחר כך בלילה, ואמרתי לעצמי,